בעזרת <laughs> השם נתחיל לראות אה, כמה נקודות, כמה שנספיק מפרשת השבוע שיהיה בשבת הקרובה, זה פרש... הפרשות, זה שתי פרשות, תזרי המצורע וזה עניין המצורע. נתחיל לראות קצת מה, מה העניין המצורע, בהתחלה נגיד, נגיד קצת את הפשט של הדברים ונתבונן בעזרת השם בעומקם באומק, ובפנימיות של הדבר. והמצורע היום זה פרשה, זה מציאות שלא מצויה בימינו. אבל בזמן שהיה בית המקדש קיים, היה מציאות שנקראת צרת, וזה היה טומאה מיוחדת. היו כמה סימנים, כמה סימנים היה למציאות הזאת של צרת. הסימן הניכר ביותר, הבולט ביותר היה שהיה מופיע כתם לבן על האור של האדם ולאחר מכן, זה חשוב שגם הסדר הזה, לאחר מכן הייתה צומחה, היו צומחות שערות לבנות בתוך הכתם של ה... בתוך הכתם הלבן. וכשהיה קורה את זה לבן אדם הוא היה הולך אל הכהן, ככה התורה מצווה, שרק הכהנים שהיו משרתים בבית המקדש היה בוחן את זה והיה מתבונן האם זה נקרא נגע צרעת או לא נגע נגע צרעת אם זה צרעת היה, היה סימנים זאת אומרת הסימנים היו עד כמה זה היה לבן ואם גדלו שערות לבנות וגם מה קדם למה כי זה צריך להיות כך שיהיה קודם הנגע הכוונה קודם צריך להיות הכתם הלבן ולאחר מכן גדלות שם שערות לבנות אם זה הפוך אם קודם גדלו שערות לבנות ואחר כך היה כתם לבן זה לא צרעת ואם הכהן היה קובע שזה צרעת, אז הוא היה עכשיו סדר שלם, הוא היה טמא, ש... קודם כל שיה... עד שהוא יהיה בריא, זאת אומרת עד שזה יעבור לו, היה צריך להיות בודד, ואחרי שזה היה עובר לו, היה תהליך שלם איך, אני... איך הוא בעצם יוצא מהטומאה הזאתי. היה צריך להביא קורבנות, היה צריך לטבול במקווה, היה תהליך שלם איך הוא יוצא מזה. למעשה, מובא בחז"ל אמרה בחז"ל שזה מעלה שהיה את מציאות הצרעת בעם ישראל. מדוע זה מעלה? לכאורה זה דבר מציאות לא נעימה, צרעת. למה זה נקרא מעלה? מכיוון שהצרעת הייתה מגלה את ההשגחה הפרטית על הבן אדם. זאת אומרת, הבן אדם עשה איזה טעות, וחז"ל אומרים בכמה דברים זה יכול, יכול לגרום, איזשהו סוג של עוונות יכולים לגרום לצרעת, בעיקר בעיקר הסיבה העיקרית, הבעיה העיקרית שהיה גורמת לצרעת, אדם היה מדבר לשון הרע. אדם היה מדבר לשון הרע פעם, פעמיים, שלוש, הקדוש ברוך הוא נותן לו צ'אנס לחזור בתשובה, לא חזר בתשובה, נגע צרעת מופיע אצלו. באמת, באמת זה מעלה שזה קורה כזה דבר. מדוע זה מעלה? כי רואים מיד את ההשגחה הפרטית. הקדוש ברוך הוא מיד מראה לבן אדם, הנה עשית טעות, תתקן את זה. לכן כתוב שבזמן שהיה צרעת בעם ישראל זה היה מעיד על הקרבה של הקדוש ברוך הוא אלינו, שהוא לא מניח לנו לשקוע בתוך הטעויות שלנו, אלא מיד רואים, מיד רואים את, ה, את, ה, את הבעיה. עשית, עשית טעות, מיד רואים את, ה, את הבעיה. זה למעשה התהליך של הצרת, בפשוטו. זה היה התהליך בפשוטו של הצרת, אבל בזוהר הקדוש ורבנו אריה הקדוש מרחיבים יותר, מעמיקים יותר בעניין הצרת, מה זה העומק והפנימיות של עניין הצרת? נתחיל, בהתחלה נגיד את זה לפי לשון, לשון הזוהר ורבנו אריה הקדוש שלא יהיה כל כך מובן לנו ולאחר מכן בעזרת השם נסביר קצת מה הפנימיות ועומק העניין של הצרת. מסביר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא אוצרות חיים אומר שלמעשה אם נתבונן מה עבודתנו בעולם הזה? מה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? נגיד בפשטות יש תורה ומצוות לקיים תורה ומצוות. ירוש הוא נתן לנו שליחות בעולם הזה לקיים תורה ומצוות. אבל מסביר רבן יער הקדוש זה ודאי נכון. אבל התורה והמצוות למעשה צריכים לפעול במקום יותר עמוק ויותר פנימי ברוחניות ובנפש שלנו שאם זה לא פועל שם העיקר חסר מן הספר העיקר החסר. זאת אומרת זה לא רק שאנחנו לא קבלני מצוות זה לא שעכשיו אנחנו באים צריכים להעביר כרטיס כמה מצוות שעשינו ככה יש שכר אלא הלימוד שאנחנו לומדים והמצוות שאנחנו מקיימים הם צריכים בעצם לפעול איזושהי פעולה יותר פנימית רוחנית ונפשית גם בעולמות הרוחניים וגם בתוכנו מה זה צריך מה, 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 אנחנו צריכים, מה אנחנו בעצם צריכים לפעול יש חלקים רוחניים שחסרים לנו ככה באנו לעולם כל בן אדם בא לעולם עם חלקים רוחניים שחסרים לו, שזה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא נפש רוח ונשמה. על ידי לימוד התורה ועל ידי קיום המצוות אנחנו צריכים להמשיך על עצמנו את החלקים הרוחניים שחסרים לנו. לדוגמה, איך זה, איך זה בא לידי ביטוי, איך זה, איך זה, בא, איך זה מתבטא. כשאדם, ככל שאדם זוכה להתחזק, פתאום הוא מקבל שכל חדש, פתאום הוא מקבל הבנות חדשות לגמרי. לפני שאדם שומר את תורה מצוות, לפני שאדם לומד, לפני שאדם קיים מצוות, יש לו איזושהי הסתכלות מסוימת על החיים, על עצמו, על האחרים, על הכלל, על הפרט, יש לו איזו רמה מסוימת, יש לו משקפיים שבהם הוא בוחן את הדברים. ככל שאדם זוכה יותר ללמוד, יותר לקיים את המצוות, לאט לאט העולם המחשבה שלנו, זה נקרא החוכמה, הבינה והדעת שלנו, צריכים לאט לאט להשתנות. אנחנו צריכים לשנות אותם אם אדם אם המצוות התורה והמצוות לא משנים אותנו את ההסתכלות שלנו אז צריך לדעת שהעיקר זה חסר כי זה העיקר זה שאנחנו נשתנה שיהיה לנו שינוי פנימי וזה נקרא שינוי לשנות את הדעת שלנו אחד הדברים שרואים שאנחנו מתקרבים לתורה ובפרט לצדיק אז אמרנו פעם בלשון משל על כל העניין הזה שהעניין של רבנו זה למעשה אופטיקה כל מה שאנחנו עושים לאומן זה הכל רק בשביל אופטיקה, אמרתי את זה כבר כמה שנים, השנה ראיתי פעם ראשונה שברוך השם ראיתי חנות גדולה אופטיקה אומן, זה... אז אמרתי נו לא, אחי כאילו כבר שנים שיהיה את החנות הזאת, כל העניין של רבנו זה העניין של המשקפיים, מה הכוונה, מה זאת אומרת את המשקפיים, איך להסתכל, איך להסתכל על הדברים, איך להסתכל על החיים, איך להסתכל על עצמנו, על המשפחה שלנו, על החברה שלנו, על כלל עם ישראל. איך להסתכל גם על מציאות החיים שלנו, איך אנחנו בוחנים את, את החיים. על ידי התורה והמצוות אנחנו מקבלים כל פעם תוספות. קודם כל, כל פעם אדם צריך לקבל תוספות של הבנה חדשה, דעת חדשה. וזה פועל אצלנו בשתי בחינות. בשתי בחינות עיקריות הדבר הזה זה פועל בתוכנו. אחד זה מוח והדבר השני זה לב. כי עיקר מציאות האדם זה... זה מוח ולב, כלומר שכל, מחשבה, חוכמה, הבנה וזה צריך גם לפעול גם על ההרגשה שלנו, זה לא, זה לא צריך להיות רק שכל, זה חייב להיות שילוב ושיתוף של המוח והלב. למעשה המסבירים, כל המקובלים והצדיקים, הם מסבירים, התורה והמצוות זה עצות, זה דרכים להגיע אל הבנות חדשות ועולם רגשות ח, חדש, רגש חדש. בכלליות, כלליות, מסביר הזוהר הקדוש, יש שני צינורות עיקריים, שני צינורות רוחניים עיקריים, שאנחנו מקבלים על ידם את השפע. ובתורת החסידות והקבלה זה נקרא חוכמה ובינה. או המקובלים גם מכנים את החוכמה בשם אבא, ואת הבינה, הם, הם, את הבינה, זה חוכמה ובינה, הם מכנים בשם אמה. זה שתי בחינות למעשה. של השפעות רוחניות שמגיעות אלינו ככל שאדם זוכה כמו שאמרנו להתחזק להתעורר הוא משתדל מוסר את הנפש אם זה בלימוד אם זה במצוות אם זה בתיקון המידות שלו מה הוא עושה למעשה מה אנחנו פועלים בזה אנחנו מתחברים עם הצינורות האלה ויותר ויותר מקבלים מקבלים שפע אם זה מהחוכמה ואם זה מהבינה אבל תמיד צריך להיות תמיד צריך להיות שיתוף גם של חוכמה ושגם של בינה ועכשיו קצת נתבונן מה ההבדל בין העניין של חוכמה ומה ההבדל בין עניין של בינה. כי זה, <coughs> הרבנו אריג <coughs> מסביר שעיקר עיקר החשיבות זה תמיד לשתף את שתי הבחינות האלה ביחד. לחלק בין העניין של הבינה לבין העניין של החוכמה, שזה בעצם לחלק בין אבא ואמא, כי האבא זה נקרא ברוחניות, אבא ברוחניות נקרא חוכמה, ואמא ברוחניות נקרא בינה. לחלק בין שניהם יש הרבה דרכים הרבה דרכים איך להסתכל איך איך להסתכל לראות את החלוקה ביניהם אנחנו נסתכל נתבונן כרגע בנקודה אחת לאחר מכן נוסיף אני נתבונן בנקודה אחת מה ההבדל בין חוכמה ובינה בינה זה למעשה ההסתכלות שיש לנו יש תכלית בחיים יש לנו אחריות התורה מלמדת אותנו מה אנחנו צריכים לעשות מה התפקיד שלנו וכן הלאה אם אדם ילך רק עם השכל הזה רק עם ההתבוננות הזאת מה, מה יכול להתעורר בתוך האדם? בתוך, בתוכנו יכול להתעורר הקפדות הרבה הקפדות והרבה מתחים נסביר למה אם התורה אם הקדוש ברוך הוא מחייב אותנו בדברים שזה למעשה התורה מחייבת אותנו אם זה להניח תפילין אם זה לשמור שבת אם זה לעבוד על המידות שלנו אז ה, וזה ודאי אמת אבל צריך לדעת כל עוד אנחנו מסתכלים רק בהיבט הזה זה נקרא שאנחנו מסתכלים על כל העולם כרגע רק במשקפיים של הבינה של המשקפיים מה שאמרנו בינה זעימה בבחינה הזאתי מה יכול לקרות וזה קורה אם אנחנו נלך רק בדרך הזאתי רק בהסתכלות הזאתי בהסתכלות הזאת מה שיקרה זה שאנחנו נראה שהרבה פעמים אנחנו נופלים למצב של כעס והקפדה מדוע? אם, זה, אם כל המציאות מסתכמת רק בהסתכלות הזאתי אז אנחנו ברגע שאנחנו נראה שמישהו עושה טעות ולא הולך בדרך הנכונה מה צריך לעשות? Hey, רגע אתה עושה אתה מתנהג לא בסדר למשל אדם בבית כנסת לדוגמה בבית כנסת אסור לדבר הכוונה לא לדבר שיחות חולין ולהתחיל זה לא מקום מפגש אתה רוצה לדבר עם חבר שלך תצא החוצה בכנסת לא, לא מדברים שיחות חולין בבית כנסת באנו בשביל ללמוד ולהתפלל אבל אם אנחנו רואים הרבה פעמים אם אדם מתעורר ברוך השם קיבל את הנקודה הזאת ומתעורר פתאום הוא רואה שניים שמדברים מיד מה הוא מרגיש כלפיהם? הקפדה מה זה מה, מה אתה איך אתה מדבר בבית כנסת יש צד שאתה הוא צודק יש צד שזה באמת נכון בבית כנסת לא צריך לדבר על שיחות חולים אבל זה אם אנחנו נשארים רק עם זה זה נקרא מוכין דאימה מוכין דבינה והמוכין דאימה אם נשאר רק עם זה זה תמיד יוליד בתוכנו כעסים הקפדות והשלב הבא גם מתחים נפשיים מה צריך לשתף בזה? צריך לשתף בזה את המוכין שנקראים של החוכמה ושל אבא מה זה המוכין של החוכמה ושל אבא? מה זה הכוונה? מה זה אבא? למעשה אנחנו אומרים את זה בתפילת שחרית אבינו אב הרחמן אב, אבא זה רחמים זה להסתכל על כל דבר ודבר גם לשתף עם כל זה שאימה זה חשוב, ההסתכלות של בחינת אימה, בחינת בינה, של הקפדות זה חשוב, עם כל זה צריך לזכור כלל גדול, בכל דבר ודבר צריך להכניס גם את מידת הרחמים. זאת אומרת, אם אני רואה שבן אדם עושה דבר לא בסדר, אז אם, אם אני מסתכל עכשיו על המעשה שלו, הוא עושה מעשה לא בסדר, הוא קמצן, הוא כעסן. הוא מדבר בבית כנסת סתם שטויות. אז מה, כל זה מעורר בתוכנו את מיטת ההקפדה, זה דין. אבל אתה אומר, אומר רבנו אריה הקדוש, נכון, אתה צודק, זה באמת לא בסדר. אבל תשתף עם זה תמיד גם את הבא. תמיד צריך לשתף את הבא יחד עם אימה, את החוכמה יחד עם הבינה. ומה הבא אומר? הבא אומר, תראה איך להמשיך לתוך ההסתכלות שלך גם את הבחינה של רחמים. מה זאת אומרת? אני רואה בן אדם לא מתנהג לא בסדר. איך אני, מה יכול להיות פה בחינה של רחמים? ברגע, העניין של הרחמים פה, בנקודה הזאת, זה להתבונן, נכון, הוא לא מתנהג בסדר. יש פה בן אדם כעסן, הוא כל רגע כועס, או הוא לא ישר בעניין ממונות, כל, כל מיני בחינות כאלה. אז מצד אימה, אימה שופטת, זה הדין, זה בינה, זה לא בסדר, צריך להקפיד פה. אבא אומר, נכון. נכון שזה לא בסדר, אבל בוא תחשוב רגע מי יודע איפה הבן אדם הזה גדל, מי יודע איזה חינוך הוא קיבל, אתה יודע מה עבר עליו, אתה יודע איזה ניסיונות עברו עליו, אתה יודע איזה יצרה הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם הזה, שאתה בא לשפוט אותו, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם הזה מציאות חיים כל כך קשה, שאם אתה היית עומד במקום הזה, מי יודע איך אתה היית מתנהג, אתה רואה אותו עכשיו כעסן מי יודע אם אתה היית עובר את הניסיונות שלו, מי יודע מה אתה היית עושה, אולי אתה היית יורה באנשים מרוב עצבים וכעס. תמיד, בכל דבר ודבר, האימה, הבחינה, זה בחינה של המוחין, הדעת, ההסתכלות של אימה, זה אומרת להסתכל על הדברים, איך שהתורה אומרת לנו להסתכל. והתורה מגדירה, מלמדת אותנו, יש טוב ויש רע, יש מותר ויש אסור. ואז, בזה הסתכלות נכונה, אבל, תמיד אומר רבנו אריה הקדוש תמיד תשתף גם את הבעיה את הסתכלות הרחמים בכל דבר ודבר זה וזה לכן אנחנו אומרים בתפילת שחרית תקנו לנו חכמים חז"ל שתקנו את התפילה אנחנו מתחילים את הברכה לפני שמע ישראל אבינו אב הרחמן. למה? לזכור תמיד שבכל דבר ודבר בכל בחינה ובחינה תמיד יש לשתף גם את הסתכלות של הרחמים וזה חוכמה מאוד גדולה זה חוכמה מאוד גדולה למצוא תמיד את הנקודה הטובה ואת הנקודה של הרחמים בכל הסתכלות והסתכלות אז עכשיו נתנו דוגמה איך שאנחנו מסתכלים על אחרים איך אנחנו שופטים אחרים אז מצד, מצד ההתנהגות או המעשה אנחנו יכולים לראות הרבה פעמים לבוא בביקורת אבל תמיד תסתכל על הנקודה הפנימית מי יודע מה הסיבות שהובילו את האדם הזה להתנהג כמו שהוא מתנהג ואז אנחנו מבינים יש פה גם נפש יש פה איזה מהלך שבן אדם חי כבר כמה עשרות שנים ומי יודע גם מה, היו הגלגולים שלו ומי יודע גם מה התפקיד שלו בעולם ואולי הקדוש ברוך הוא היתה לו עבודה קשה עבודה קשה בעולם הזה זה נקרא יצרה גדול ואז אנחנו משתפים את הרחמים בתוך מידת הדין אומר רבנו אריה הקדוש דבר נורא מאוד אומר אומר השורש הרוחני של הצרעת מה הסיבה שאדם מסתכל על הדברים רק מבחינת מוחין דהימה ולא משתף את מידת הרחמים השורש של הצרעת זה שאדם לא יודע איך להכניס לתוך ההסתכלות שלו את ההסתכלות החיובית בכל דבר ודבר ותמיד הדרך האמיתית תמיד לשלב בין שני הדברים תמיד לא לוותר על ההסתכלות של אמא, מדוע? כי ההסתכלות של מה היא מגדירה לנו מלמדת אותנו מה טוב ומה רע מה מותר ומה אסור מה נכון ומה שקר בעולם אז אנחנו חייבים להסתכל בהסתכלות הזאת אבל תמיד חייבים גם לשתף בזה את הנקודה של, של הרחמים בכל דבר ודבר אומר רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה לא רק שאתה מסתכל על אחרים אז אתה צריך לשתף את הבחינה הזאת גם כשאדם בוחן את עצמו גם חשוב מאוד שאדם ידע איך לשתף תמיד את שתי הבחינות האלה ביחד. מצד אחד, ברגע שאדם מבין, העולם הזה יש לנו פה שליחות, יש לנו תפקיד, אנחנו רוצים לתקן את עצמנו, לשפר את המעשים שלנו. זה, זה נכון, זה אמת. ואז זה גורם לנו למעשה, מה זה גורם לנו? משפט. אנחנו שופטים את עצמנו. ורבנו אמר זה דבר מאוד גדול זה העניין של ההתבודדות לא, לא כל ההתבודדות אבל חלק מאוד משמעותי בעניין של ההתבודדות זה שאדם יבחן את עצמו ישפוט את עצמו ויראה איך הוא מתנהג במידות, איך הוא מתנהג בתאוות, איך, איך, איך הוא התנהג בין אדם לחברו במשך היום. זה עניין, עניין מאוד, זה עניין מאוד גדול. מדוע? כי אם אנחנו לא נתבונן בעצמנו, ודאי שלא נוכל לתקן את עצמנו. כשיש מציאות בעולם, אל תהיו כסוס כפרד אין אבין. מה זאת אומרת? מה הכוונה? דוד המלך אומר, אל תהיו כסוס כפרד אין אבין. מה הכוונה? אדם חי פה 120 שנה, והוא לא מתבונן בכלל בדפוסי ההתנהגות שלו. אז אם אדם לא מתבונן, מתבונן בדפוסי ההתנהגות שלו, אדם יכול לחשוב, ויש כזה דבר, יש כזה יצרה, שאדם חושב שהוא בעצם תמיד תמיד הוא בסדר, תמיד תמיד הוא צודק, ואם קרה איזה בעיה, תמיד חוק ולא יעבור, השני תמיד אשם. לא משנה עם מי. זה יכול להיות עם חבר, יכול להיות עם האישה, עם הילדים, עם ההורים, כל אחד. ברגע שקרה איזה בעיה, השני לא בסדר ואני בסדר. אז זה דמיון, זה נקרא מדמה, רבנו אומר צריך לברר את המדמה הזה, זה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן יצרה, לא רק לאחרים, גם לנו נתן יצרה, אבל צריכים ללמוד לברר אותו ולהכיר אותו, אז לכן ההתבוננות בעצמנו זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה יסוד מאוד גדול, אבל רבנו מיד אומר, גם כשאתה מתבונן בעצמך ואתה רואה שאת, דברים שאתה צריך לתקן זה נכון וזה אמת, תשתף בזה גם כן את נקודת הרחמים ונקודה, תחפש את הנקודה הטובה. מה הכוונה? מה, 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 יש פה לך, מה הנקודה של הרחמים והנקודה הטובה? גם כמו שאתה, למד, אמרנו קודם על אחרים, כשמסתכלים על אחרים, צריך למצוא את הנקודה הטובה, את הנקודה שמי יודע מה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהבן אדם, שאני עכשיו מסתכל בו, תדע לך, גם על עצמך תסתכל ככה. תבין שאדם, כלומר אמר לי לפני כמה שבועות מישהו פגש אותי ואומר לי, תשמע יש לי את היצר הכי גדול בעולם, אני מרגיש שאני האדם הכי גרוע בעולם. אמרתי לו, תראה, אם זיהית שיש לך את היצר הכי גדול בעולם יכול להיות שאתה צודק, אני אמרתי לו, אני לא יודע, אני לא מכיר את היצר הרע של כולם, אני לא יודע איך לעשות את זה, אבל הוא לא היה צודק. אבל תדע לך, בד בבד, אתה צריך לתקן את זה, אתה צריך לעבוד על זה, אבל בד בבד, תבין מי נתן לך את היצר הרע הזה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא סומך עליך. למה הוא סומ� הוא נתן לך כזה יצרה לתקן סימן שיש לך נשמה כזאת גדולה וגבוהה וחזקה שאתה יכול לתקן כזה דבר זאת אומרת, לכן יש לך מלחמה גדולה ואז אומר רבנו תסתכל על עצמך גם בין, חשוב מאוד תראה גם את הנקודות הטובות שיש בך uh, לאדם אומר תשמע אני כמעט לא עושה כלום לא מצליח בזה. כן אבל כשאתה יכול אתה עושה מסירות נפש ברוך השם היום בדור שלנו כל מי שרק מתחזק כבר יש לו מסירות נפש היום להתחזק זה כבר מסירות נפש זה איך אמר מי שאמר לחיות היום זה מסירות נפש להיות בשמחה כל שקט שזה מסירות נפש תראה גם את הנקודות החיוביות והטובות שיש בך ואז אז האדם יכול באמת ללכת קדימה ולהתקדם אבל אם אדם יסתכל רק בנקודה של הקפדה, רק בנקודה של דין, מה יקרה? מה, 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 מה יקרה? אומר הבן נוהרי זה נגע הצהרת. זה סיבה לנגע הצהרת. הפנימיות זה נגע הצהרת. מסביר הבן נוהרי, אם כל זה זה פנימיות, מה זה נגע הצהרת גם בפנימיות? מה זה נקרא נגע הצהרת בפנימיות? אמרנו בחיצוניות זה כתם לבן עם שערה לבנה. אבל מה זה בפנימיות? אם אדם הולך רק במידת הדין, היום אין צרת. ברוך השם, אין, אין צרת. אבל מה, איך זה מופיע בתוך ה, בתוכנו? אומר הבן נוהרי הקדוש, דבר נפלא מאוד. בתוך לב האדם, בתוך לב האדם, נולדים מציאויות של הקפדות, של כעסים, של מרירות, של מתחים פנימיים, הלב לא נקי. הצרת הפנימית זה שהלב הוא לא נקי, הוא מלא בכעסים, הקפדות, מתחים ועצבויות, מרירות. והעבודה שלנו זה לנקות את הלב. לנגות את הלב זה להכניס שמחה להכניס אור בתוך הלב שלנו אז הכוחות אומר אבינו ארי מתי האדם יהיה באמת מתי האדם יזכה ללב של שמחה של חיות של התעוררות רק כשהאדם משתף את שתי הבחינות ביחד גם את הבחינה של בינה גם את הבחינה של חוכמה גם את הבחינה של אימה, גם את הבחינה של הבא זאת אומרת אנחנו לא מוותרים על אימה, יש משפט יש יש התבוננות, אנחנו מתבוננים בעצמנו, רוצים לתקן, אבל בד בבד תמיד חשוב לשתף בזה גם את הנקודה הטובה, זה נקרא נקודת הרחמים. ואז, כשמשתפים את זה ביחד, איך אנחנו יכולים לדעת שאנחנו משתפים את זה ביחד? אומר דוד המלך, הוא לישרי לב שמחה. הסימן שאדם משתף את שתי הדברים האלה ביחד, שאדם מרגיש שמחה בלב. כל עוד אין לנו שמחה בלב זה סימן שעדיין לא זכינו לשתף את שתי הדברים האלה ביחד כי ברגע שאדם זוכה לא משנה איפה הוא נמצא למעלה למטה יכול להיות שיש לו עוד הרבה דרך עד התיקון שלו אבל אם אדם הולך עם שתי הבחינות האלה בצורה נכונה זה הסוד של השמחה לשתף תמיד את שתי הבחינות אם אדם ילך רק עם הקפדות זה עם אמרנו זה נגע שרת זה הלב מלא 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 מתחים, מלא כעסים, מלא הקפדות. אבל אם אדם ילך, בסדר, אז אולי נלך רק עם הבא, רק רחמים? לא. זה גורם לשבירת כל הכלים. מדוע? כי בעולם שלנו אנחנו צריכים לדעת, יש חשבון, יש משפט. שאנחנו כן צריכים להשתמש לשת, בזה, על ידי שאנחנו מתבוננים בעצמנו. אבל ברגע, אבל החשוב הוא תמיד לשתף את שתי הבחינות האלה ביחד. עוד דוגמה לשיתוף של החוכמה והבינה. שזה קשור לכל מה שדיברנו אבל קצת להעמיק את זה יותר להעמיק את הדבר הזה יותר כתוב שבדורות שלנו באמת יש צד שהתשובה יש צד שהתשובה היא מאוד קשה מדוע התשובה היא מאוד קשה? מכיוון זה מובא הרבה הרבה בספרי הצדיקים והחסידות הרבה מובא היסוד הזה מדוע היא קשה? מכיוון שאנחנו רואים היו באים לפני שלוש מאות ארבע מאות שנה אדם היה רוצה לחזור בתשובה, היה בעל הצדיקים, היו נותנים לו דרך של תשובה. על עבירה כזאת כך וכך תיקונים, על עבירה כזאת כך וכך תיקונים. אם נפתח את הספרים האלה ונתחיל להתבונן בזה, אז אנחנו לא מוצאים ידיים ורגליים. מדוע? אם על עבירה אחת צריך, יש עבירות 84 תעניות, אז אנחנו צריכים עכשיו עוד 1200 שנה לבוא בגלגולים רק להשליב את מה שעשינו רק בחמש שנים האחרונות זה אדם לא, לא יצא לא יצא לא, לא מוצא ידיים ורגליים בכל זה, זה וזה מובא שבדורות שלנו ללכת בדרך התשובה הרגילה ללכת בדרך התשובה הרגילה שהיה באמת כל הדורות עד לפני כמה עשרות שנים זה היה כל הדורות זה היה הדרך של התשובה וזה נראה את זה כזה כתוב בספרים כל הדברים האלה היום והיום אנחנו חייבים להבין שזה לא שייך. מדוע זה, זה לא שייך? אם על חילול שבת אחד אדם צריך לעשות 84 תעניות, אז אנחנו מכירים כמה אנשים שיש להם כבר 84 אלף תעניות, רק מהשבת, עוד לא נכנסנו לדברים, לא לדברים אחרים. מה, מה, איך נעשה, איך נצא ידי חובת כל זה? לכן אומרים הצדיקים, אומרים שהתשובה של הדורות שלנו היא באמת תשובה אחרת. אנחנו, הקדוש ברוך הוא לא... לא סוגר לשום דור לשום אדם דרכי תשובה לכן אנחנו חייבים להבין זה, זה, מה שאנחנו רואים, רואים אנחנו את זה בשם צדיקים מאוד גדולים חייבים להבין שהיום יש הסתכלות של תשובה אחרת אי אפשר ללכת בהסתכלות או בדרכים שהיו פעם כי אם אנחנו נלך בדרכים שהיו פעם לא מצאנו ידינו ורגלינו אף אחד בדור שלנו לא מצא ידיים ורגליים לכן כתוב שיש תשובה הילאה יש תשובה עליונה ודווקא בגלל גודל הירידה שלנו בגלל גודל הירידה שלנו אנחנו צריכים ללכת לפי התשובה היא לה ואחר כך גם אומר רבנו ואחר כך גם נוכל להמשיך את זה גם לכל הבחינות שאנחנו זה נקרא לתשובת התא מה זה התשובה היא לה? מה זה ההתבוננות של התשובה היא לה? המצעד התשובה אומרת מושג התשובה אומר התשובת התא המושג של התשובה אומר אני עשיתי טעות עשיתי דבר לא בסדר אני צריך לתקן אותו עכשיו אני צריך לעשות את התשובה ולתקן אותו זה תשובת הטעה וזו הייתה התשובה כל הדורות עכשיו הצדיקים התחילו ללמד אותנו עוד הסתכלות נכון שיש דברים שהם לא בסדר אבל בוא נשאל את השאלה הדברים לא בסדר אבל למה הגעת לזה איך בכלל הגעת למציאות הזאת מישהו יכול לענות על התשובה לעצמו כל אחד לעצמו למה הוא בכלל הגיע למציאות שבא, שאליה הוא הגיע כל אחד לאן שהוא הגיע אחד נסע לאירופה להקים שם רשת לסחר סמים אחד נסע למנהטן לעשות שם כל מיני דמיונות אחרים מישהו יכול להגיד למה בכלל לא הגיע למצב הזה מה זאת אומרת רציתי כן בסדר רצית למה רצית נולדת בתוך מקום שבכלל ידעת בדור שלנו בכלל ידעת בין טוב לרע בין אמת לשקר רוב הדור בכלל לא נולד למציאות הזאת, בכלל ש, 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 ב, <coughs> רוב הדור שלנו בגיל 15-16 בכלל ידע איפה יש אמת איפה יש שקר מה טוב ומה רע אתה רואה שבכלל זה אתה בכלל זה בכלל לא אתה מה זאת אומרת תתבונן שיש בכל החיים שלך בכל המציאות שלך גם עוד דבר מה עוד דבר הקדוש ברוך הוא מדריך אותך הנהיג אותך הביאו אותך למקומות מסוימים. אדם שחזר עכשיו מאיזה טיול בהודו, הוא יכול, בחור, גמר את הצבא, הוא יודע מגיל 13 רק אמרו לו, תכלית הבריאה, תכלית החיים זה לגמור את הצבא ולנסוע להודו. הוא יודע שזה התכלית של הכל. הוא נסע לשם, הוא חזר. עכשיו נשאל אותו שאלה, למה נסעת? הוא אגיד, תשמע, אתה לא יודע, רציתי לנסוע. תמיד סיפרו לי סיפורים על זה. נכון, אתה צודק, זה הפשט, זה החיצוניות של הדברים. אבל יש הנהגה. יש מלכות של הקדוש ברוך הוא שמוליכה פה דברים. מי הביא אותך בסופו של דבר לכל הנסיעה הזאתי? אם נתבונן בעומק הדבר, אנחנו רואים שבעצם הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לכל הדברים האלה. כל מה שעבר עלינו ועובר עלינו זה בעצם השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא שהוא שלח אותנו לכל המקומות האלה. אז פה מתעוררת השאלה, מה הוא שלח אותנו לזה, לעשות מסיבת טבע בהודו? והיה שם איזה כל מיני חומרים שעליתי לעולם האצילות. יש אצילות דקדושה, יש אצילות דקליפה, ואז הוא שלח אותי. בוא תסתכל אם אתה בעצם היה לך בכלל אפשרות בחירה בדבר הזה. בוא נסתכל, נתבונן בזה. ואז כשנתבונן בעומק הדבר אנחנו נראה שלמעשה לפחות, ואני אומר את זה במתינות, לפחות 99% מהדברים שעשינו בכלל לא היה לנו בחירה בדברים האלה. אם, אמרתי את זה בעדינות, כי זה לא 99 אחוז, זה יותר מ-99 אחוז. אז אם כך, אם כך, אז מי גרם לזה שזה יהיה? הקדוש ברוך הוא גרם לזה. ואז אנחנו, זה נקרא תשובה הילה, להבין, להבין שבעצם כל מה שעבר עלינו זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ולא רק רצונו. כשהוא רוצה משהו, זה גם מה שהוא רוצה זה יהיה. ולכן הוא גם שלח אותנו לכל המקומות האלה ואז פה מתעוררת השאלה אז רגע אז מי צריך לחזור בתשובה אז, אז אם כך זה בכלל לא באחריות שלנו פה צריך לשלב את העניין שנקרא תשובה היא לעין תשובת התאה ונסביר פה בעומק הדבר זה, זה ההתבוננות מאוד עמוקה נשאל את השאלה הרי אם אנחנו מתבוננים בוודאי שרובה דרובה של הדברים זה באמת לא אנחנו בכלל בחרנו בכלל לא ידענו בכלל מה אנחנו עושים זה פשוט היה, זה איזה מציאות שאדם נולד ובעצם הכל זה דחפים, דחפו אותו, דחפו אותו, מהר דחפו אותו, חברים סיפרו לו, חוויות שהוא עבר, רצונות שהתעוררו בתוכו, בן אדם בכלל ידע להבחין בין טוב לבין רע, בין מותר לאסור, פשוט הוא היה בתוך איזשהו מהלך. צריך להבין, אז בוודאי שזה הקדוש ברוך הוא, אז אם זה הקדוש ברוך הוא, יכול להיות שהוא רצה שהפלוני שייסע למסי... לברזיל ל... לרקוד זה שם, שם איזה ריקוד ברזילאי ביערות שם ייקח איזה פטריה ויעוף ל... לא לאצילות דקליפה לאק דקליפה מעל האצילות לא, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רצה כאלה דברים אז בוא נשאל שאלה אחרת זה קשה מה יכול להיות בסדר אתה בחרת בזה הבן אדם, אדם אמר לא אני לא בחרתי בזה פשוט ה... הובלתי אם הובלת זה ודאי שזה רק הוא אז פה מתעורר את השאלה הגדולה אז אם כך למה הוא רצה את זה למה הקדוש ברוך הוא בכלל רצה את זה? מה הוא רוצה שנהיה שנה, במקומות כאלה? והתשובה היא שבדור שלנו התשובה היא כן, הוא רצה שנהיה שם. אז למה שהוא יוצא, למה שהוא ירצה? אומר רבנו אריה הקדוש זה סוד מאוד גדול. כל מה שאנחנו אומרים כמובן זה לא כדי שמישהו יתנדב עכשיו לנסוע למסיבה בברזיל כדי לקחת איזה פטריה שמה. רק מדברים על מה שהיה כבר, רק על דברים שהיו, זה לא מכאן ואילך, זה רק להבין את מה שהיה, מה שהיה. אז אומר, אומר הבן נוהרי הקדוש משל לדבר, משל לדבר. המלך הלך פעם לטייל ביער עם השרים שלו וביד הוא החזיק שקית של יהלומים. היה לו שקית של יהלומים. תוך כדי הטיול ביער הם הגיעו לאיזה בור מאוד עמוק והמדרון שם היה, לא היה תלול ככה אלא היה בשיפוע. המלך הסתכל על הבור ותוך כדי שהוא הסתכל על הבור פתאום הוא לא שם לב, נפלה לו השקית של היהלומים, נפלה לו מהיד והיהלומים התגלגלו במדרון ואז לכל אורך המדרון עד תחתית הבור היה שם היהלומים המלך ראה את זה, עכשיו היהלומים האלה שווים מיליונים, צריך להביא את היהלומים האלה אבל היה חכם, המלך היה חכם הוא אמר אם אני מוריד עכשיו אנשים לסוף הבור, מה יקרה? הם רק בדרך, בדרך שהם עולים, יור, יורדים ועולים, את כל היהלומים שבדרך הם יפילו לקרקעית של הבור, נכון? אז מה הוא אמר? אני אעשה בחוכמה, הבור הזה זה 100 מטר. קודם כל אני יורד אנשים רק 5 מטר. 5 מטר ראשונים, שיביאו את כל היהלומים מה-5 מטר. אחרי שיביאו את כל היהלומים מה5, מה-5 מטר, אני אשלח אנשים ל-5 מטר הנוספים. וככה, אני, כל פעם אני אשלח עוד אנשים שירדו להביא את היהלומים. בסוף, אחרי שהוא עשה את כל זה, נשארו הילמים בקרקעית של הבור. עכשיו, את מי הוא יוריד לקרקעית של הבור? זה מאה מטר אה, מדרון. אמנם זה שיפוע, אבל זה שיפוע תלול, זה לא פשוט לרדת לשם. אז את מי הוא יוריד לשם? הוא יוריד לשם את האנשים העבדים הכ הכי חזקים שלו. האנשים הכי חזקים שלו, הוא יוריד לקרקעית של הבור, הוא השאיר אותם לשם. הוריד אותם למטה. הם עלו למטה, גם היה שם ביצה. למטה היה בוץ מאוד מאוד מלוכנך. אבל מה לעשות שם היהלומים אז ירדו למטה האנשים הכי חזקים שלו ירדו למטה להביא את היהלומים מהביצה כשהם עלו בחזרה עם היהלומים מה, מה היה? שתי דברים קרו זה בסדר שלושה דברים קודם כל הם הביאו לו את היהלומים אבל היהלומים עצמם היו מאוד מלוכלכים כי זה היה שם הביצה ולא רק היהלומים היו מלוכלכים עוד מי היה מלוכלך הם בעצמם התלכלכו אבל עכשיו בוא נשאל המלך כועס עליהם או... עכשיו הם, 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 הם עולים מהבור עם מסריח, הוא כועס עליהם או לא כועס עליהם? הוא לא כועס, אבל מה הוא רוצה, מה הם רוצים שהם יעשו? לכו תתרחצו, טוב ואתם, אני מגיע לכם זה, שכר גדול על כל מה שעשיתם, לכו תרחצו, לכו תתרחצו, תרחצו את היהלומים, תבואו אולי נקיים עם היהלומים, נקיים. מיד הלכו להתרחץ, היו שם מעיינות, הלכו טבלו במעיינות, רחצו, תרצו במעיינות. עד כאן זה המשל, מה זה הנמשל? הנמשל זה שכל המדרון זה העולם הזה, אדם, נשמה יורדת לעולם הזה. יש יהלומים, היהלומים זה הכוונה, זה למצוא רוחניות, אלוקות, אמונה, בתוך כל ההסתרה של העולם הזה. ככל שהדורות יותר מתקדמים, אנחנו יותר ויותר יורדים לקרקעית של הבור. עקבתא דמשיחא, זה לפני הגאולה, לאן אנחנו מגיעים? לקרקעית של הבור. קרקעית של הבור באמת זה העבודה הכי קשה, למה? שם קודם כל הכי חושך כי זה הכי רחוק מהפתח של הבור זה הכי חשוך ולא רק זה בגלל שזה הקרקעית יש שם את הביצה הביצה המלוכלכת מסריחה לא טבליות לא שמה אבל מה לעשות יש שם יהלומים יש אמונה יש אלוקות כמובן יכולים, יכולים ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא שזה היהלומים גם למטה למטה בביצה בעצם העובדה שאדם ירד לתוך הביצה הזאת מה צריך להעניש אותו על זה לא, צריך להגיד לו, לתת לו שכר, אבל כשהוא עלה הוא חייב להתרחץ. מה זה, מה זה אומר? בנמשל, מה זה אומר בנמשל? שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לרדת לדור הזה, לביצות וחושך לא פשוט. אבל כל זה למה? כי יש יהלומים, יש אמונה, אלוקות ותורה במקומות האלה. אז הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לשם. אז באמת עצם הירידה שלנו למקומות האלה זה שליחות של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם חוזר בתשובה, מה זה החזרה בתשובה? הוא חוזר בחזרה אל המלך שעומד על שפת הבור ומחכה ליהלומים. כל אדם שירד לאן שירד, ברגע שהוא חוזר אל הקדוש ברוך הוא הוא בא עם יהלומים. יש בזה, בכל ירידה יש יהלומים גדולים מאוד. אבל, אבל מצד שני התלכלכת שם, מה זה התלכלכת? יש לך מידות לא טובות, כי ירדת למקומות כאלה, יש לך תאוות, תאוות מיותרות של העולם הזה, את זה צריך לתקן, זה, זה ההתרחצות, זה לאחוז את התשובה בשתי הסתכלויות, מצד אחד עצם הירידה שלנו ועצם המעברים האלה שעברנו אין מה לעשות זה רצון של הקדוש ברוך הוא כל בעל תשובה בדור שלנו שיסתכל על כל העבר שלו אם הוא מסתכל ביישוב הדעת הוא יראה מה לעשות הקדוש ברוך הוא שלח אותי את המקומות, למקומות האלה מי, מי ידע בכלל שאמרו לי שכדאי שאם אני לא אסע לגרמניה לאיזה מסיבת טבע שמה אני אפסיד את טעם החיים אני בכלל ידעתי טוב ורע מותר ועשו הבנתי שחייבים לנסוע לשם אדרבה ויכול להיות שזה באמת נכון אז הוא באמת היה חייב לנסוע לשם אז עצם הירידה זה היה ארצות של הקדוש ברוך הוא ויש שם באמת עבודה מאוד גדולה להביא את היהלומים האבנים היקרות שזה חלקי אמונה תורה ורוחניות אלוקות שיש במקומות האלה ברגע שאדם יהודי ירד לשם כל זה יש לו כבר יהלומים אבל יש לו גם בוץ ברגע שאתה חוזר בתשובה אז אתה צריך תמיד להסתכל על זה שמצד אחד עצם הירידה זה היה שליחות של הקדוש ברוך הוא אבל בגלל שירדת למקומות האלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא התלכלכת מה זה התלכלכת? קיבלת מידות לא טובות כל מיני שיגעונות תאוות מיותרות של העולם הזה זה עכשיו עכשיו צריך ללכת להתרחץ צריך לתקן את הדבר הזה אבל באמת שאדם ידע לאחוז בשתי הבחינות האלה באמת זה דבר מאוד גדול מדוע? כי רק אתה יכלת להביא כאלה אבנים יקרות, כאלה יהלומים שנפלו עד לקרקעית של הבור. זה היהלומים הכי יקרים שנפלו לקרקעית של הבור. אז מצד אחד אנחנו מבינים, מתבוננים, שבאמת הקדוש ברוך הוא שלח אותנו למקומות האלה. אבל מצד שני אנחנו גם צריכים לעשות תשובה. על מה לעשות תשובה? על המידות הלא טובות ועל התאוות המיותרות שנדבקו בנו בכל המהלך הזה. אם אנחנו יודעים את שתי הנקודות האלה, לאחוז את שתי המידות האלה, זה למעשה דרך התשובה. אז אם אדם רק מסתכל, הוא לא מבין, הוא לא מתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא שלח אותו, והוא אומר רגע, אני הייתי איפה שהייתי, עכשיו אני עשיתי עבירות, אני צריך לתקן את זה. אם הוא מתבונן רק, רק בדרך הזאת, לאיזה מצב האדם יגיע? הרבה הרבה דינים, הרבה עצבים. אני, אני לא בסדר, עדיין אני לא בסדר. אז הוא יכול להגיע להרבה מתחים, הרבה עצבים. אם אדם מסתכל רק על הנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא שלח אותי אז מה הוא יכול להגיע? הכל בסדר אני לא צריך לעשות שום דבר אז זה לא כך אלא צריך לדעת כן הקדוש ברוך הוא שלח אותך ועכשיו אתה צריך לתקן ולעבוד ולעבוד את זה ואם אדם זוכה להסתכל בשתי הבחינות בשתי הבחינות זה נקרא הדרך הישרה זה לשתף ולשלב את הבא ואימה ביחד וברגע שאנחנו זוכים להתבונן נכון בשתי המידות האלה שמצד אחד עצם הירידות שלנו ומה שעבר עלינו זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא אבל בד בבד אנחנו צריכים עכשיו לנקות גם את מה שנדבק בתוכנו כשאדם יודע לאחוז נכון את שתי הנקודות האלה שברגע שאדם יודע לאחוז את שתי הנקודות האלה זה נקרא דרך הישרה ואדם זוכה לדרך הישרה למה הוא זוכה? לישרי לב שמחה תמיד האדם זוכה לנקודת השמחה על ידי זה גם אנחנו יכולים לראות אם אדם עושה תשובה ומקפיד על עצמו יותר מדי ואז הוא נכנס לעצבים ולמתח אז תזכור, אז תלך לדרך השנייה. תזכור שבעצם זה שאתה נמצא באיפה שאתה נמצא זה כי הקדוש ברוך הוא רצה שאתה תעשה את זה. ואז אתה מרגיע את המתחים ואת העצבים בתוכך. ברגע שאתה מרגיש שאתה יותר מדי שלב הכל בסדר לך לנקודה של המשפט. אז כשהאדם זוכה לשלב את שתי הנקודות האלה ביחד אז האדם זוכה למעשה לנקודה שנקראת הדרך הישרה. עוד נקודה אחת בדבר הזה יש מעשה בגמרא במסכת בבא מציע מובא סיפור למעשה זה היה סוגיה שאלה הלכתית מהשאלה הזאת מובא סיפור מופלא בדבר הזה הגמרא שמה דנה בנושא של נגע הצרת יש אמרנו קודם שנגע הצרת זה כתם לבן ובתוך הכתם הלבן לאחר שיש את הכתם הלבן צומחת שערה לבנה שם הגמרא אומרת כדי שיהיה צרעת זה צריך להיות קודם כתם לבן ואחר כך שערה לבנה. שואלת הגמרא ומה יהיה אם הפוך? יש שערה לבנה ואחר כך הכתם הלבן? אומרת הגמרא טהור זה לא נגע צרעת אין בזה בעיה זה סתם בעיה בעור זה לא קשור הולך לרופא אור אתה שם משחה הכל, הכל יסתדר לא קשור לצרעת. שואלת הגמרא שאלה מה קורה במצב שיש ספק ספק, אנחנו לא יודעים, מה האדם שזה קרה לו, לא שם לב מה קרה קודם. האם uh, קודם היה כתם לבן ואחר כך שערה, או היה שערה ואחר כך כתם לבן. עכשיו הגמרא מסתפקת בזה. הגמרא אומרת, לא יודעת, לא יודעת אם זה נקרא טהור או טמא. טהור שזה לא צרה, טמא זה נקרא צרה. אומרת הגמרא, לא יודעת אם זה טהור או טמא. אז הגמרא נשארה בספק. אז אומרת הגמרא כך, כשם שאנחנו פה מסתפקים למטה, כך גם במטיפתא דרקיה, גם שם למעלה מסתפקים בדבר הזה, מה הכוונה? כמו שיש כולל, ישיבה, שיעורים למטה, צריך לדעת, גם למעלה יש שיעורים, גם בשמיים לומדים תורה, יש ישיבות, יש כוללים, יש שיעורים בשמיים, מלכותא דערא כן מלכותא דרקיה, מה שיש פה יש גם למעלה. אומרת הגמרא, הייתה מחלוקת כזאת, כי היה ספק, כמו שפה מסתפקים, גם שם למעלה היה ספק. מי היה, מה, איפה היה, איזה ספק היה למעלה? אומרת הגמרא דבר פלא כל החכמים במטיפתא דרכיה בישיבה של מעלה כל החכמים במטיפתא דרכיה אמרו אם ספק מה קדם כתם לבן או שערה הדין הוא שהוא טמא אבל יש מישהו שחלק עליהם מי זה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר טהור כל חכמי מטיפתא דרכיה אומרים טמא היה, היה שם פולמוס ויכוח לא פשוט הקדוש ברוך הוא לא ויתר לחכמים הפלא הוא שגם החכמים לא ויתרו לקדוש ברוך הוא, לא ויתרו, לא הם אמרו נתת לנו תורה, איך, שאנחנו, איך שנתת לנו כללים בלימוד התורה, אנחנו למדנו זה טמא, אז החכמים לא הסכימו לוותר לקדוש ברוך הוא, אז אמרו מה נעשה? צריך uh, לפסוק את ההלכה, במטיפתא דרכי אי אפשר להשאיר את זה פתוח, אמרו מה נעשה? אומרת הגמרא, יש חכם, קוראים לו רבא בר נחמני, הוא בעולם הזה, רבא בר נחמני ורב בר נחמני היה אומר על עצמו, היו אומרים גם עליו, שהוא יחיד בנגעים ויחיד באוהלות. הכוונה, כל ענייני טומאת שרעת וטומאת מת, זה, זה הלכות מאוד מסובכות, אין חכם כמו רב בר נחמני. החליטו במטיפתא דירקיה, שאין ברירה, חייבים להביא את רב בר נחמני למעלה, שיפסוק הלכה. אי אפשר להשאיר את זה ככה פתוח. הקדוש ברוך הוא אומר טהור, כל החכמים אומרים טמא. אז מה, מה, מה לעשות? אז אמרו שלהביא רב את רבא בר נחמני למטיפתא דרכיה. שלחו את האחראי להביא את הנשמות למעלה, שלחו אותו להביא את רבא בר נחמני. כשהוא הגיע, הוא מספר את הראש, כשהוא הגיע לרב בר נחמני, אז הרבא בר נחמני היה לומד כל הזמן תורה, בלי הפסקה. אז ה, הוא לא יכול להביא אותו. אולי עוד ארבעים שעות הוא ישים את הראש לאיזה חצי שעה. הוא לא יכול לחכות עוד ארבעים שעות. זה... שלחו אותו עכשיו להביא את רבא בר נחמני, הוא חייב להביא אותו עכשיו, מה לעשות? הוא לא יכול להביא, הוא לא יכול לקחת אותו, הוא לומד תורה, ברגע שאדם לומד תורה, מלאך המוות לא יכול לעשות שום דבר, הוא חייב לחכות עד שבן אדם יגמור תורה, יגמור ללמוד, אבל חייבו אותו להביא עכשיו את רבא בר נחמני, עכשיו יש ויכוח שלם שם למעלה, אי אפשר להתעכב בזה, אז, אז מלאך המוות כבר למד, כבר יש לו ניסיון, יש לו ניסיון בדבר הזה, ממי? ממי יש לו ניסיון? דוד המלך, דוד המלך ידע שהוא צריך לעמוד ביום השבת אז מה הוא עשה, דוד המלך? אמר אני מכניסת שבת, אנ מוצאי שבת תלמד בלי הפסקה אז כשבא מלאך המוות לקחת אותו היה לו בעיה שם, מה הוא עשה? הוא הפריע לו באמצע הלימוד, עשה שם רעשים, הפריע לו באמצע הלימוד מספיק היה לו שנייה אחת של עיסך הדת ועלה למעלה, דוד המלך אז אמר אותו דבר גם רבא בר נחמני, עשה לו רעשים שם, הפחיד אותו, היה שם סיפור, הפחיד אותו, הפסיק לשנייה אחת ללמוד, העלה אותו למעלה, את רבא בר נחמני. אומרת הגמרא ככה, אשריך הרבא, שאתה טהור ונשמתך טהור, ויצאת ופסקת טהור. אז רבא בר נחמני פסק טהור. ברוך השם, מה אנחנו רואים? מה אנחנו רואים? קודם כל, למעלה איך הכריעו את ההלכה? כמו הקדוש ברוך הוא. רבא בר נחמני היה החכם היחידי שפסק הלכה כמו הקדוש ברוך הוא אז פסקו למעלה טוב זה זה ודאי זה פלא גדול הסיפור הזה מה? אז מה נגיד שהקדוש ברוך הוא יחיד אז בסדר זה בין חכמים בסדר אנחנו לא יכולים להגיד רבים ביחיד על אחר כך כנגד הקדוש ברוך הוא אבל פה מתעוררת למעשה יש פה כמה שאלות לעומק הדבר. הרי איך יכול להיות בכלל שחכמים חולקים על הקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. מה, לא משנה, הבנתם, לא הבנתי, אם הוא אומר לכם ההלכה היא טהור, מה אתם מתווכחים איתו בכלל? הקדוש ברוך הוא אומר לך את ההלכה מסוימת אתה יכול להגיד לו לא? הוא נתן את התורה. אומר אחד המפרשים, אביצליו, דבר עמוק מאוד, דבר נפלא מאוד. הוא אומר, אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, אם אדם לומד תורה לשמה מותר לו גם לחלוק על הקדוש ברוך הוא עד, עד כדי כך זה במקום גדולתו שם אתה מוצא את המתנותו הוא יושב למעלה הקדוש ברוך הוא לומד תורה עם החכמים הם רואים בית גליה הוא יושב ולומד תורה רואים, התורה, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר אם לפי הכללים שאני נתתי לכם אתם לומדים באמת לפי הכללים ואתם רואים הלכה שלא כמוני לא רק שאני אומר, לא רק שאני אומר לכם מותר לכם לחלוק עליי אם המסקנה שלכם ההפך ממני אתם חייבים לחלוק עליי נתתי לכם תורה תתנהג, תתנהגו לפי התורה זה לימוד אחד זה פה אנחנו לומדים זה רבי צדק כותב אומר, לומדים פה יסוד מאוד גדול בעניין של תפילה אנחנו יודעים כי זה גמרא ידועה זו, הרבה פעמים שהקדוש ברוך הוא אומר זמרו למנצח זמרו למי שמנצח אותי בתפילות ו... ואני שמח מזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני שמח שמנצחים אותי בתפילות. אני החלטתי החלטה מסיימת. בתפילות אפשר לשנות. הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק מבטל. זה אנחנו יודעים. אומר רבי צדוק, פה החידוש הגדול מהסיפור הזה בגמרא, יש עוד כמה סיפורים, סיפור הזה, שלא רק בתפילה אפשר לשנות את דעתו של הקדוש ברוך הוא, אלא גם בלימוד התורה, גם בהלכה. זה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל באופן כזה, שאם אנחנו לומדים תורה באמת, כמובן שזה צריך לימוד תורה לשמה, לשם שמיים באמת, אם לומדים תורה לשם שמיים באמת, אם הגעת למסקנה הפוכה מהקדוש ברוך הוא, לא שמותר לך, אתה חייב, אתה חייב להגיד את זה, חייב ללכת לפי הדרך הזאתי, אז, אז זה דבר אחד, אבל הדבר השני זה באמת שאלה מאוד גדולה, שאלה מאוד גדולה, בעצם מה הסברה של הקדוש ברוך הוא? למה? מה השאלה? למה, מה... את הקדוש ברוך הוא אנחנו לא מבינים. למה אנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא? יש פה, אם הכתם קדם לסערה, אז האדם טמא מהתורה ונגד שרת, נכון? אם הסערה קדמה, הוא טהור. יש לנו פה ספק, נכון? כל ספק בדין תורה, מה ההלכה? ספק הדהורה הייתה לחומרה. אז למה הקדוש ברוך הוא אומר טהור? עכשיו אנחנו לא מבינים את ההלכה של הקדוש ברוך הוא, למה אתה אומר טהור הקד... לקדוש ברוך הוא? ויותר מזה, למה רבא רב בר נחמני אומר טהור? אז יש, יש בזה כמה תירוצים על הדבר הזה. אחד התירוצים, שזה, כל זה זה נרמז על הדור של העיקוותא דמשיחא, ובדור של העיקוותא דמשיחא יהיה הרבה ספקות, אני צדיק, אני לא צדיק, טעיתי, לא טעיתי, אני טמא, אני טהור. אז, ה... אז הקדוש ברוך הוא, אז לפי הדרך התורה הרגילה, ספק הדור הייתה תחביר אז הקדוש ברוך הוא אומר בדור האחרון בדור האחרון אני פוסק הלכה לדור האחרון טהור כל ספק טהור אז מי צריך אז הקדוש ברוך הוא אומר אני רק צריך צדיק אחד שיסכים איתי בזה אם יש צדיק אחד שיסכים איתי בזה אז ההלכה כמו, כמותנו כמוני וכמו הצדיק אז מי זה הצדיק שהסכים איתו רבה בר נחמני רבה בר נחמני זה מי שמרבה את התורה של רבי נחמן שבפי ש... התורה של רבי נרמן זה הכל ללמוד, ללמוד לראות בעין טובה לימוד זכות מעניין שיש בזה עוד דבר יש עוד סיפור בגמרא עוד סיפור בגמרא סיפור יותר ידוע סיפור יותר גד... ידוע שהיה מחלוקת מאוד גדולה בין רבי אליעזר בן אורקנוס שמכונה רבי אליעזר הגדול לבין כל חכמי ישראל מה זה היה? המה... מה שהיה נקרא תנורו של אחנאי מה זה תנורו של אחנאי? קודם כל מה זה אחנאי? נחש זה תנור בצורה של נחש זה הזכיר נחש מדוע התנור היה עגול והיה בנוי חוליות חוליות חוליה של חרס וחול חוליה של חרס וחול מצד החרס התנור הזה טמא מצד החול התנור הזה טהור רבי אליעזר הגדול אומר טהור כל החכמים אומר טמא אם, אם נגע ב, בתנור הזה איזה דבר טומאה, האם התנור הזה קיבל טומאה או לא קיבל טומאה? לגבי זה זה, זה, זה הייתה השאלה. רבי אליעזר אמר טהור, חכמים אמרו טמא. אז הידוע, זה סיפור ידוע בגמרא, שרבי אליעזר כל היום, ככה הגמרא אומרת, כל היום התווכחו, הוא התווכח כנגד כל החכמים. אז אמר להם, רבי אליעזר אמר, עץ החרוב יוכיח. מה הכוונה עץ החרוב? איפה שהם למדו, ב... הם למדו בחדר פתוח כזה, בית המדרש, היה שם בחוץ, היה עץ החרוב. רבי אליעזר אמר להם, אמר להם, עץ החרוב יוכיח, מה זה עץ החרוב יוכיח? הוא יוכיח שאני צודק. איך שהעץ הזה שמע, שרבי אליעזר אומר עץ החרוב י... י... יוכיח, אז ה... העץ הזה יתרומם באוויר ואף איזה מאה מטר. וירד וה... שם, צנע. אמר להם, תראו, אמרו, אמרו לו החכמים, לא מביאים רעיה מעץ החרוב, עץ החרוב זה לא ראיות, אמר, טוב, היה שם אמת המים. אמת המים זה צינור מים פתוח מלמעלה. פעם היו ככה מעבירים מים. היום זה מתחת לקרקע, אבל פעם זה לא היה ככה. צינורות מים גלויים. אז היה צינור משופע כלפי מטה. אם הוא משופע, לאן המים יזרמו? בוודאי, למטה. אמר, אמת המים תוכיח. אמת המים תוכיח, מה קרה? המים התחילו לזרום לכיוון למעלה. אמרו לו החכמים, לא מביאים רעיה מאמת המים. אמר להם טוב משמיים יוכיחו יצאה בת קול ואמרה להם מה לכם אצל אליעזר בני שהלכה כמותו בכל מקום הגדול החכמים שהיה שהיה כנגד רבי אליעזר זה היה רבי יהושע קם רבי יהושע על רגליו ואמר לא, לא, התורה, לא, התורה למטה לא להתערב בבקשה שואלים שם המפרשים קודם שביטלת את אמת המים וביטלת את סחרוב, ישבת וביטלת אותם. למה עכשיו קמת? כי כתוב בגמרא, קם רבי יהושע על רגליו ואמר, אין מביאים ראייה מבעת קול. זה התורה למטה, אז אנחנו פוסקים הלכה. אז אומרים, למה הוא קם? כי הבעת קול זה היה גילוי שכינה, הוא קם לכבוד השכינה. אז השכינה התגלתה שם בבית המדרש, רבי יהושע אומר, אני ודאי שאני מכבד אותך, את השכינה, אבל זה לא ראייה, יש לנו תורה. כמו חכמים מתווכחים יחיד ורבים, אבל אחר כך פה כן אומרים יחיד ורבים, אז, אז, אז הוא לא קיבל. אמר, ולא, ולא קיבלו. לא רק שלא קיבלו, אחר כך גם נידו את רבי אליעזר, בגלל שהוא התווכח איתם uh, כל היום. אחר כך כתוב שאחד החכמים פגש את <coughs> אליהו הנביא, שאל אותו, מה הקדוש ברוך הוא uh, עשה בשמיים שהתווכחו? אז אמר, ניצחוני בניי ניצחוני. כשאני אמרתי, מה לכם אצל אליעזר בני, שלחה כמותו בכל מקום, והם לא שמו לב אליי. ניצחוני בניי ניצחוני. אומר אחד מגדולי המפרשים רבנו, רבנו ניסים אומר דבר נורא מאוד שימו לב לכאורה אנחנו מבינים למה החכמים התנגדו בת קול אומרת את זה למה, למה החכמים התנגדו? אומר ככה הוא אומר וכולם מסכימים איתו לא שזה דעת יחיד הוא מביא את זה וכולם מסכימים איתו אומר משמיים הקדוש ברוך הוא ניסה את החכמים לראות עד כמה הם חזקים בדעתם התורה אמרה שאתם הבנתם טמא אתם צריכים להיות חזקים עד הסוף שזה טמא תשמעו בת קול אל תשימו לב לבת קול זה היה הקדוש ברוך הוא אמר ניצחוני שהם עמדו בניסיון הזה ואם הם היו מסכימים לרבי אליעזר הקדוש ברוך הוא לא היה שמח מזה הוא רצה שעד הסוף זה התורה שלמדתם תלכו עד הסוף אז פה אבל צריך להבין צריך להבין באמת מי היה החכם הכי גדול באותו הדור באמת החכם הכי גדול היה רבי אליעזר לא סתם קראו לו רבי אליעזר הג, הגדול. אז למה לא, למה לא הסכימו איתו? מכיוון שהם למדו את הסוגיה כמו שהם למדו, ורוב הר, החכמים, רבים למדו את זה כך, צריך לפסוק הלכה כרבים. זה, זה, ככה זה התורה, התורה אומרת לנו. אז זה הפשט של הדברים, אבל מה עומק הדבר? זה קשור לסוגיה שקודם דיברנו. רבי אליעזר, רבי אליעזר יש לו ראייה מסוף העולם ועד קצהו. זה היה, לא היו הרבה חכמים בכל הדורות כל כך גדולים כמו רבי אליעזר. הוא רואה דברים עליונים. מה הוא ראה רבי אליעזר? מה זה תנורו של אחנאי? אחנאי אמרנו זה הנחש, שבדורות האחרונים הנחש יכרוך אותנו סביב סביב יתפוס אותנו. רבי אליעזר ידע איך להגיד על כל הדור השעה האחרון טהור. חכמים אמרו אנחנו יודעים שאתה יודע את זה אבל כרגע עוד לא הגיע הזמן לפסוק את ההלכה הזאת ככה, כרגע צריך עדיין להגיד טמא, יבוא הזמן שיפסקו הלכה כמותך והכל יהיה טהור, כמו רב אבר נחמני והקדוש ברוך הוא שיודעים להגיד טהור, המחלוקת על, על, על רבי אליעזר הגדול היה שעוד לא הגיע הזמן להגיד שתנורו של עכנאי, שהנחש כבר טהור לגמרי, אבל באמת, באמת יש זמן, יהיה מציאות שזה יתגלה, עכשיו זה מתגלה, עכשיו אנחנו בדור שזה מתגלה הבחינה הזאת, ומדוע רבי אליעזר, צריך לדעת שזה סוד מאוד גדול העניין של רבי אליעזר הגדול. רבינו אריה הקדוש כותב שרבי אליעזר התנאים, חלק גדול מהתנאים היו גלגול של השבטים. התנאים היו גלגול של השבטים. רבי אליעזר הגדול, של מי הוא היה גלגול? של? של הגדול. ראובן. אומר רבינו אריה הקדוש כשנולד ראובן הוא היה בן הבכור, לכן הוא הגדול. כבר, לכו, אז לאה, אמו של ראובן אמרה, ראה השם בעוני. אומר המגלה המוכות, ראה ראשי תיבות רבי אליעזר הגדול. היא כבר ראתה שעתיד לצאת מראובן יצטרך לבוא בגלגול והוא יהיה רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול. ראובן, כל הטעות שלו הייתה שהוא איבד את הבכורה זה מהראייה מע הגדולה שהוא ראה. שהיה ב... הוא החליף את המיטה של יעקב אבינו, באמת היה לו כוונות מאוד גדולות בדבר הזה, אבל זה כמו רבי אליעזר. אתה ראית דברים נוראים מאוד, הוא החליף את המיטה של יעקב אבינו אחרי פטירת רחל, ראית דברים מאוד גדולים? עוד לא הגיע הזמן. נכון? אתה רואה דברים גדולים מאוד, אבל צריך להמתין, צריך לחכות. עד שיבוא הדור של העיקווה תדה משיחה, ואז יהיה את הבחינות האלה. אז לקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא יודע ללמד זכות להגיד טהור בכל הספקות וגם בתנורו של עכנאי אבל זה רק צריך להיות בדור הזה מאוד מעניין מה שאמרנו קודם רבבה נחמני הרי הייתה מחלוקת במטיפתא דרקיה נכון אמרנו בין הקדוש ברוך הוא לבין החכמים לא ידעו איך להכריע הלכה הביאו את רבבה נחמני מה הוא פסק? טהור אז מה פסקו למעלה? פסקו למעלה טהור הרמב״ם בהלכות טומאת הצרעת הוא מביא את כל הסוגיה הזאת, מה הוא כותב הרמב״ם? טמא. שואל שואלים עליו מיד, אחרי כל הסיפור הזה בגמרא, הביאו את רבא בר נחמני שיפסוק הלכה. איך אתה, על סמך מה אתה פוסק טמא? למה אתה פוסק טמא? הוא אומר, זה, מי, מי שמקשה ומתרץ את זה, זה מרן, השולחן ערוך, יש לו פירוש על, על הרמב״ם, הכסף משנה. אומר, מרן, אומר, נכון שרבב בר נחמני פסק טהור. אבל מתי הוא פסק טהור? אחרי, אחרי שיצא נשמתו, אז הוא פסק את זה למעלה, אז ה, מה שפוסקים למעלה לא מחייב למטה, הרמב״ם צריך ללכת עדיין לפי הלימוד שפה למטה, אז לכן הרמב״ם שהוא הפוסק הכי גדול בדברים האלה, פסק טמא, אז שימו לב למעלה זה טהור ולמטה זה טמא, אז מה אנחנו צריכים עכשיו? רק תמיד לקבל את ההסתכלות, את ההסתכלות של למעלה, כי אם למעלה זה טהור זה רק שאלה של זמן מתי זה ירד גם למטה מתי יתאחד מטיפתא דרכיה עם הישיבה למעלה עם הישיבה למטה עכשיו רבנו מחבר את זה מחבר את הנקודה הזאת אז זה זה עוד נקודה אחת בעניין של הצהרת עוד דבר אחד עוד נקודה כתוב פה שיש שאלה נגע צהרת במקום השיער יש נגעים במקום של השיער ויש לזה סימנים קצת אחרים בראש במקום השיער או בזקן אז כתוב אם אדם נפלו לו כל הסערות שלו קרח מה הדין שלו יכול להיות שהיינו יכולים להגיד לחשוב אולי אולי איזה, איזה סוג של תרומה שנפלו כל הסערות אז כתוב בתורה קרח הוא טהור <coughs> <taharu> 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 זאת אומרת אל תחשוב שעניין של הסערות שנפלו זה קשור לנגע הצהרת לא קרח הוא טהור גם אם נפלו לו כל הסערות הוא עדיין טהור מסביר הזוהר הקדוש זה הפשט זה הפשט. אבל יש סוד מאוד גדול בדבר הזה, יש סוד מאוד גדול שהתורה רמזה לנו בדין הזה של קרח וטהור רמזה לנו אה, רמז מאוד גדול. העניין, העניין של הסערות, מדוע על פי דרך התורה אנחנו מסתפרים, משתדלים תמיד להסתפר קצר, כמה שיותר קצר. מסתפרים, אין עניין לגדל שערות, הפוך, יש לנו אפילו איסור לגדל שערות, הגמרא דנה בתספורת שנקראת תספורת קומי, זה בלורית, מותר לגדל בלורית, אסור לגדל בלורית, אה, יש שם דיון שלם בדבר הזה, אבל כעיקרון, באופן כללי, בדרך כלל, מה, איך אנחנו מסתפרים? קצר, שימו לב, ויש שני מצבים, שני מצבים שלא רק שאנחנו לא מסתפרים, אלא יש איסור להסתפר למי יש איסור להסתפר? זוכרים? <מח> <מח> נזיר. נזיר, מי ש... אדם שקיבל על עצמו נזירות, אסור לו להסתפר. כל עוד הוא נזיר, אסור לו להסתפר. ואם אין נדר נזירות לעשר שנים, עשר שנים אסור לו להסתפר. ומתי, מתי עוד אסור לנו להסתפר? באיזה עוד מצב אסור לנו להסתפר? <מח> עכשיו ימי העומר. עכשיו, אומר רבנו אריה הקדוש ודע שבעניין הזה של תספורת של ימי העומר יש סוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. לכאורה למה אנחנו לא מסתפרים בימי העומר? כל, תשאלו כל אחד למה אנחנו לא מסתפרים בימי העומר? יש, יש דיני אבלות שבגלל המיטה של תלמידי רבי עקיבא יש דיני אבלות. דיני אבלות מי שיודע קצת כמה זמן צריך לנהוג דיני אבלות? 33 יום נכון? שלושים ושלוש יום רבנו אריה הקדוש אומר שלהסתפר אסור להסתפר עד ערב עד ערב שבועות מלפני פסח עד ערב שבועות לא, לא חייבים לנהוג כולם ככה לפי דעת רבנו אריה הקדוש ככה המנהג בדרך כלל בברסלב נוהגים עד ערב שבועות לא להסתפר ברוב הדורות בברסלב קיבלו על עצמם זה לא חיוב הלכתי אבל קיבלו על עצמם לא להסתפר עד ערב שבועות פה מתעוררת השאלה ששואלים מדוע רבנו אריה הקדוש החמיר כל ה-49 יום לא להסתפר עד ערב שבועות? בשירת העומר יש בחינה של, בחינה, לא אותו דבר בדיוק, אבל בחינה של אור של נזירות שיורד על כלל עם ישראל. לכן רבנו אריה הקדוש אמר לא להסתפר כל ה-49 יום. אז זה צריך קצת להבין, קצת צריך להבין מה, מה זה. ידוע שהאדם נברא בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, והאדם הוא כצלם כדמות כל העולמות. כל העולמות כלולים באדם. העניין של השערות בעולמות הרוחניים זה מרמז על העניין של החוכמה. החוכמה נרמזת בשערות. מדוע בזוהר הקדוש יש אריכות גדולה מאוד בדבר הזה. השערות הן חלולות, חלולים. זה כל, כל שערה בעצם אם ניקח מיקרוסקופ גדול נראה שהיא חלולה ואור החוכמה יוצא מתוך המוח ומתגלה דרך השערות. לכן עניין השערות זה מרמז על החוכמה. יש לזה עוד, עוד, עוד כמה דרכים לראות את זה. אבל בכלליות, החוכמה, מכיוון שבדרך כלל, בדרך כלל המחשבות, העולם המחשבה שלנו הוא מאוד מאוד מבולבל. נות, אנחנו, אנחנו לפעמים רואים אמת, לפעמים רואים שקל, לפעמים רואים אה, טוב, לפעמים רואים רע, כל, יש, לו, יש לנו בלבול גדול מאוד בעולם המחשבה שלנו. לכן אומר רבנו אריה הקדוש לכן יש עניין להסתפר קצר אתה ממעט במחשבות על ידי המיעוט במחשבות זה לטובה למה פחות תתבלב, תתבלבל זאת, יותר קל יהיה להתמקד במחשבות נכונות דווקא בבחינה הקיצור של הסערות עוזר לנו להתמקד במחשבות נכונות ככה מסביר אבינו אריה קדוש. אומר אבינו אריה קדוש, כל זה בדרך כלל במדרגה, במציאות הרגילה שלנו. אבל יש לפעמים מציאות שאדם עולה למדרגה רוחנית מאוד גבוהה, בקבלה זה נקרא עד לסערות של הכתר, נקרא סערות הכתר, או סערות הגולגולת של הכתר. וכשאדם עולה למקום הזה, שמה, הסערות שמה משפיעות חוכמה מאוד מבוררת, מאוד נקייה. ושמה יש עניין גדול לא להסתפר. זה אומר רבינו הרי הקדוש וזה הסוד של הנזיר כי ברגע שאדם נדר נזירות מיד הוא עלה למקום הזה עלה למקום הרוחני הגבוה שנקרא עד הכתר, עד הכתר ושם כל, כל פעם שהנזיר יסתפר זה יהיה פגם מאוד גדול מדוע כי כל הסערות שלך עכשיו ממשיכות ומשפיעות חוכמה מאוד מדויקת מאוד מבוררת ומאוד אמיתית לכן טער לא יעביר על ראשו שכתוב אצל נזיר מכיוון שאתה עכשיו במקום כזה שיש עניין שלא, שלא להסתפר אומר רבנו אריה קדוש דבר פלא וכל ימי העומר אנחנו עולים עד למקום הזה אנחנו עולים עד למקום הזה כלל ישראל עולים עד למקום הזה לכן יש עניין כל העומר לא להסתפר בגלל שאנחנו מקבלים השפעה עכשיו ממקום רוחני מאוד מאוד גבוה אז כל זה זה הסוד זה, זה הסוד, גם כתוב שבמן כתוב עומר לגולגולת, דורש את זה רבנו אריה קדוש, עומר לגולגולת, הכוונה עומר, ימי העומר שאנחנו יכולים לעולים עד לגולגולת, עד לשערות של הכתר, לכן בימי העומר יש עניין גדול לא להסתפר, כי כל השערות ממשיכות שפע גדול, כמו שיש עניין לא לנגוע בזקן, אז זו אותה הבחינה, יותר אפילו גבוהה. זה יותר גבוה מה, מהבחינה של הזקן, בעניין של התספורת. אז פה מתעוררת השאלה, מה הקשר, מה הקשר, או ואם יש קשר, לעניין שנפט, שנפטרו תלמידי רבי עקיבא. כי אחרי הכל, ב, בימים האלה נפטרו תלמידי רבי עקיבא. מה הקשר? אומר רבנו אריה הקדוש, כן, יש קשר. והקשר הזה הוא מאוד מאוד עמוק, קשר מאוד מאוד עמוק. רבי עקיבא היה גדול התנאים. גדולת החכמים בתורה שבעל פה היה רבי עקיבא והגמרא אומרת על רבי עקיבא שהיה דורש תילי תילים של הלכות על כל קוץ וקוץ היה דורש תילי תילים של הלכות אומר רבנו ארי הקדוש מה הכוונה היה דורש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות איזה קוצ, על איזה קוצים מדובר אומר רבי עקיבא היה כל כולו במדרגה של נזיר העליון כל התורה שלו הייתה נדרשת מהמקום העליון מהמקום מה, מה, מה העליון הזה ולכן כל קוץ על, על כל שערה ושערה, במקום העליון הוא היה מגלה הרבה הרבה מאוד תורה והתורה שלו הייתה תורה מאוד מאוד מדויקת ומבוררת ואמיתית ו, ומתי בכל ימי השנה מתי בפרט היה מגלה רבי עקיבא תורה אומר רבנו הרקע הזה דבר פלא בימי העומר למה דווקא בימי העומר כי רבי עקיבא מצד עצמו מצד המדרגה שלו הוא מסוגל לדרוש תורה משם בזמן בשנה שממילא אנחנו עולים למקום הזה זה ימי העומר אז יש פה שתי דברים גם רבי עקיבא בעצמו שיודע לדרוש תורה מהמקום הזה וגם הימים האלה שמסוגלים מצד עצמם לעזור לנו לדרוש משם לכן בימי העומר רבי עקיבא היה דורש תורה מאוד מאוד גבוהה מהבחינה הזאת שנקראת הסערות העליונות התורה התורה העליונה זה על כל קוץ וקוץ היה דורש תילי תילים של הלכות. אומר רבנו הרי הקדוש דבר נורא מאוד. אם יש צדיק כזה שיכול לדרוש כאלה דברי תורה כל כך גבוהים וכל כך אמיתיים ומבוררים, מה זה דורש מהתלמידים שלו? שיחזיקו את עצמם באהבה. מדוע? כי ברגע שהתלמידים לא מחזיקים את עצמם באהבה, התורה הגבוהה הזאת שהוא מגלה היא מתהפכת מיות ליד דין. מדוע? כי כדי לגלות כזאת תורה ושהיא תתקבל בתוכנו מה חייב להיות? מה, מה, איפה אנחנו חייבים להיות? באהבת ישראל עצומה. ברגע שיש גם באהבת ישראל בעין טובה, בלכבד אחד את השני מיד התורה הזאת מצטיירת לא לטובה. היא הופכת להיות דין. כי יש לכם כזה רב גדול, כזה צדיק גדול שמגלה לכם כזאת תורה אתם חייבים, מה אתם יכולים לעשות, מה אתם חייבים לעשות כדי להכין את עצמכם לקבל את התורה הזאתי? אהבה, עין טובה. ברגע שלא נהגו מספיק כבוד, וזה לא לפי ההבנה שלנו, צריך לדעת. מה שהם לא נהגו כבוד זה בזה, זה לא לפי המושגים שלנו. לפי מושגים הרבה הרבה יותר גבוהים ורוחניים, לא נהגו כבוד זה בזה. ברגע שהם לא נהגו כבוד זה בזה, לפי המדרגה שלהם, מיד מידת הדין פגעה בהם, כל ה-24,000 תלמידים של רבי עקיבא. כידוע ב-32 ימים נפטרו. למעשה עכשיו נסתכל איך הכל קשור בעצם, איך הכל קשור. הימים האלה זה ימים מסוגלים להשפעה מאוד מאוד גבוהה מבחינת השיער העליון זאת אומרת זה התורה העליונה התורה המבוררת הנקודת האמת. פירוש הדבר שכל אחד יכול להשיג עכשיו דעת יותר אמיתית מאשר בשאר השנה מצד סגולת הזמן וזה ורבי עקיבא שהוא היה הצדיק שידע לדרוש במקומות האלה הייתה הקפדה לתלמידים שלו הייתה הקפדה לתלמידים שלו שלא נהגו מספיק כבוד זה בזה ולא הכינו את עצמם כלים ראויים לקבל את התורה מהמקום הגבוה הזה עכשיו עכשיו אנחנו צריכים לתקן את זה מה התיקון שלנו על ידי זה? זה עבודת המידות של ספירת העומר לכן יש בימי, בימי העומר העבודה המאוד מאוד גדולה זה הנקודה של הקפדה לא להקפיד אחד על השני, להסתכל בעין טובה, ללמד זכות, מכיוון שיורד אור רוחני. זאת אומרת ימי העומר זה לא ימים נמוכים, זה ימים מאוד גבוהים, מאוד מאוד רוחניים. לכן בימים האלה, כדי לקבל את האור של ספירת העומר, כדי, כדי לקבל את האור הזה, ההכנה שלנו לזה זה בין אדם לחברו. זה העבודה של בין אדם לחברו, ובפרט בפרט לא להקפיד אחד על השני. ולהשתדל מאוד גם על הנקודה של לא לדבר לשון הרע. מה זה לא לדבר לשון הרע? אל תדבר רע על יהודי. לך, מה אכפת לך? מה אתה צריך לדבר רע על יהודי? מה אבל הוא לא בסדר? בסדר, זה לא בסדר. אז, אז קודם כל אם בן אדם לא בסדר מספיק מקטרגים יש, זה לא צריך, אף אחד מאיתנו לא צריך להתנדב להיות המקטרג. לצערנו הרב יש שם כאלה שמוסרים את הנפש, 24 כפול 7 מסירות נפש, יומם ולילה לא ישבוטו לקטרג עלינו. מה אתה צריך לעזור להם? אז בפרט צריך לעבור על זה, לעבוד על זה, על הנקודה הזאת בימים האלה ואז אנחנו יכולים לקבל את הבחינה שנקראת עומר לגולגולת. שאומר הבן נוער הקדוש, מה זה לגולגולת? זה, זה נקרא גולגולת דקטר של הריך, זה סוד השערות הלבנות, סוד השערות העליונות. אפשר לקבל השפעות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, אבל כל זה בתנאי של עין טובה. הכבוד והעין טובה.